את לא יודעת מה יהיה. רק בצבא, תכתבי, בבקשה להכניס את הספרים לקבר. יחד עם פי שלוש מנגן. לא, בשבילך, תמשיכי לשמוע. חזון אחרית הימים עם הצבא בקשור. ואז שתתגלגל עוד פעם, אני לא יודעת. גברת, את תתגלגלי, את יודעת למה? לא, כאילו לא... את יודעת למה? למה? כי את תתגעגעי לסיגריה. ואת צוחקת, אני מדבר ברצינות. את מסוגלת בלי סיגריה? כן. כן? אז אל תעשני יותר. אתה אמרת שאתה בא לגיף לך, כיף לי לעשן. יש הבדל גדול, אבל לי כיף, אבל גם לא הייתי עושה זה על כיף. גם אני בלי סיגריה. זה הכניס להיות דומה לרוע. אצלי שניהם טובים. נימדתי תמיד. אצלי שניהם טובים, אבל כרגע אני מחובר לחוויה הזאת. אצלך זה יותר טוב מזה. כן, אבל מה אתם בסיגריה לא אוכל? בסיגריה לא, אני, יש לי מקום כזה. פעם עשו לי, הוציאו לי כאילו את החשק, כן. ועכשיו אני כאילו... יש, הוציאו לי את החשק, ויש טוב לי באותו מידה. אבל מה אתם בסיגריה לא אוכל? אין הבדל. לא, השאלה אם אתה עושה את זה למטרת הנאה או למטרת הישרדות. אתה יכול להגיד שווה לי גוף, אז אני לא רוצה לשרוד, מה אכפת לי? אבל אם אתה מפיק הנאה באמצעות זה, ואתה לא יודע להנות בדברים אחרים, אתה מכור להנאה. כל דבר שלא הישרדותי, אז זה נראה לא... אתה תלוי בהנאות של הגוף. אתה יודע להנות באמצעות הגוף. נכון? אבל האוכל זה גם הנאה. כן, אם אתה אוכל למטרת הנאה, אז נכון? אם אתה לא תאכל שבוע, אתה תרגיש שחסרה לך הנאה? כן. אז זה אומר שאתה תלוי בהנאה של האכילה. חסר לי רע. אני לדוגמה, גם אם תחליפי לי את כל צורת המציאות, אני לא חסרה לי הנאה. אם נגיד עכשיו אני אהיה נכה נקיד, אז אני אהנה מלהיות נכה. זהו, זה גדול. למה לא? מה השתנה? מי שיפסיד, זה אתם, לדוגמה. נבוא אליי. אבל מה עם הסגל של הגוף? נאמר בתוך כדי... גוף הפעמת תקועה לי עם הגוף, אז יודעים מה הגוף. את יודעת כמה דברים טובים יש בזה שהגוף סובל? את יודעת כמה תובנות הגעתי מזה שהיה לי כאבים ופה זה, ואת יודעת כמה... כאילו אני נגיד עם כאב לי הראש, כל מה שאני מנסה להבין זה את התהליך, למה זה ככה, למה זה ככה, מה זה אומר, מה המשמעות, מה זה... מה, הראש כואב, כואב, זה לא שאלה להבין למה, מה המשמעות של זה. אני לא, נגיד שאני רוצה, בסדר, אבל מה קרה? אתה שאלה להבין את המשמעות, אתה כבר יודע. לא, כי יש...